This one. Yeah. Let's check. Yeah, pastrama and egg, yeah. He say he was very happy with the other, also with salami. Maybe in the morning we better, yeah. And you want sausages? And also burekas. Let's check the burekas. What's the name? איך קוראים לקיוסק הזה? סליחה, איך קוראים לקיוסק הזה? איך קוראים לקיוסק שלכם? איך? טוב לי ימיני. הסנדוויצ'ים הגדולים של השבע שקל, באיזה שעה בערך אתם עושים אותם? אחד בצהריים? וזה עומד עד עכשיו? מתחילים בשעה אחד? מתחילים בארבע בבוקר. מה זה, החקירות? אוקיי, והבורקסים כמה עולים? 10. ונקניקיות? נחמניה 7 בגטס. טוב. נחמניה 7 בגטס 10. טוב, אז פעם הבאה אני אבוא, אקח את הסנדוויץ'. סנדוויץ'ים, איזה טעמים? אתם עושים גם טונה? רק... בבקשה, סלמי פוסטר. סלמי נגמר, אני ראיתי. טוב, נבוא בהזדמנות איזה יום.